קרה לי דבר מפתיע למדי, שעוצר איטלקי כמו אימץ אותי. הוא שיתף אותי בתערוכה במילאנו, ואחר כך הזמין אותי לתערוכה שהוא עוצר בנושא של העיר נפולי. למעשה קיבלתי ממנו הנחיות ממש מדויקות. הנושא אמור להיות ניצחון המוות, וזה בהסתמך על זה שהעתקתי בעבר פעמיים את ניצחון המוות של ברויגל, וגם העברתי לו בשלב מסוים דימויים של מגילת הנשמות הרעבות מיפן של המאה ה-12, שבעצם עוסקת באותו נושא. ולכן המשימה שלי הייתה ניצחון המוות, בצירוף גאקי זושי אמאקי, שזה המגילות היפניות, בנפולי על רקע הווזוב. ועם הרבה פרטים. זאת אומרת, הייתה ממש רשימה של הנחיות. ואני 30 שנים עובדת בסטודיו לבדי, וזה נראה לי חביב לשתף פעולה עם מישהו. ונעניתי, והתחלתי לעבוד על רישומים קטנים. במידה רבה זה גם היה השפעה שלו. אני כן עושה רישומים, אבל לא רבים כל כך כמו שעשיתי לעבודה הראשונה הזאת בסדרה. לא בסדרה, אלא מתוך 2. כי למעשה הוא הזמין בשלב מסוים גם סצנת לילה של אותו נושא, לכן 2. בהנחיה שלו בעצם עבדתי באיזו שיטה, אפשר להגיד, ארכאית, של הרבה רישומי הכנה, בהתחלה קטנים, אחר כך גדולים, של הנושא, וממש התמסרתי להנחיות. צמח לי איזה תחושה חדשה כזאת, אז עם השד הזה שגונב פה את הילד. הנה, כאן מופיעים פעם ראשונה. שוב, השד עם התינוק, וכאן נכנסו גם האלמנט, נכנס אלמנט כזה של כמו בתים בוכים כאלה, נוזלים. עם 3 מלכים יצאו לציד ונכנסו לבית קברות ובאו מולם 3 גוויות או 3 שלדים, וכאילו הוכיחו אותם על זה שהם מתעסקים בהבלי העולם, בציד, ואומרים להם, כמו שאתם, כך אנחנו היינו, כמו שאנחנו, כך אתם תהיו. אז הייתה העבודה הקשה ביותר, שבדעתי בגללה נעשיתי חולה, של לבנות מהכל רישום אחד עם חישובים, ואז העברתי לו צילום של זה, והוא לא אהב את הדמויות הגדולות, הקדמיות, הוא טען שזה הופך להיות סיפורי מדי. אני לא משוכנעת עוד, אבל אני הולכת איתו. 30 שנים עבדתי בסטודיו בבדידות, עכשיו אני עושה עבודה בשיתוף פעולה. אז עשיתי רישום אחר, שזה בלי הדמויות, ועליו אני עובדת עכשיו בצבע מים. האמת שתמיד ידעתי שאני אענה לקומישן, יש לי עניין, אני יודעת שאני לא אלך לאיבוד, אני יודעת שאני אעשה את זה בדרך שלי. אני אוהבת מגבלות בציור, אני אוהבת שמטילים עליי מגבלות, אני אוהבת לעבוד בתוך מגבלות. בעצם אני בתקופה לחלוטין יפנית בציורים שלי. אני עושה ציורים שיש בהם אספקט קריקטורי, שטוח, ציורים שמחים, ציורים שמבחינתי הם כבר של אחרי הכל, אחרי המוות. אני כבר נמצאת בעולם אחר, בלי המסע הכבד שמאפיין את הציורים היותר מוקדמים שלי, בעיקר אולי הציורים משנות ה-90.
שיש בהם אספקט פסיכולוגי חזק. זרקתי את הפסיכולוגיה לפח ועברתי לגמרי לתחום של ערכת פרחים, אפשר להגיד. לא האמנתי שאלה בני תמותה. הוא פחות מתאים בעיניי, אני רוצה משהו עם הרבה יותר דחיפות. הוא נראה רגוע. מקום נופש. ברגע שהיה לי את הרעיון, עכשיו השאלה זה איך זה יעבור לצבעונים בשנה. אתמול התקדמתי די הרבה, היום אני רק מוחקת כמו שאתם רואים שם תיקונים. ואז כבר צמח רישום מהסוג שאני יכולה יותר לקבל, שיש לו את המתח הנכון וגובה, איזה גובה מסוכן, אפשר לומר. זה עזר לי גם לבטא באופן יותר אקספרסיבי אחדים מהדימויים, כמו למשל שלושת השרועים בכיכר שלקוחים מברויגל, שאני הפשטתי אותם, מהציור קוקיין של ברויגל, אני הפשטתי אותם בעצם. הפכתי אותם למתים, עירומים, והם שרועים בכיכר, והגובה העצום של ההר לעומת עזר לי לבטא את החבטה, אפשר להגיד, של הנפילה. זה קשה לצלוח את הכל בשלום. עצמאים, כל החלטות קשות. אבל זה כיף, עכשיו זה כבר ממש רק, אם זה הולך זה רק כיף. אומרים לי את כל המדידות, המצאות. עכשיו זה ציור, אפשר לעבוד עם רדיו.
כשאני מסיימת ציור במובן מסוים אני מאבד, במובן העמוק אני מאבדת בו עניין. אני אוהבת תמיד את הציור הבא, את זה שעוד לא עשוי. וגם אני יודעת שבתהליך העבודה תמיד יש שלבים. ההתחלה קשה, אחר כך יש שלב של התלהבות, אחר כך נפילה עצומה, תמיד יש בשלושת רבעי איזושהי נפילה גדולה, ייאוש, ואחר כך אני מצילה את זה. זה לא יוצא הדבר הנפלא שהיה בשלב הרבע, אבל זה גם לא נהיה נורא כל כך כמו לרוב, כמו בשלב של השלושת רבעי דרך. כשהציור בחוץ, אתה יכול רק להסתכל על זה באיזו מין הנאה, אפשר להגיד שטוחה, שקשורה לעולם. אני משערת שמילדות הרגשתי איזושהי קרבה לנזירות, וזה נראה היה לי אפשרות חיים מעניינת, מאתגרת. מה זה מפריע למישהו שהשלדים אדומים? למי זה צריך להפריע? שיהיה. כל זה עשיתי, כאילו פה, ואת התירסים, את הים. עכשיו אני על הדמויות האלה נחמד לעבוד עליהם, הם כאילו צריכות להביא את ההווה, את זמן ההווה. הצבעים יהיו כאלה פחות נוסטלגיים. אני שנים רצוף עובדת. כל הזמן יותר ויותר. כל שאני מזדקנת אני עובדת יותר. לא נשאר לי כבר זמן לחיות בכלל. ממש, מהבוקר עד הלילה אני עובדת. אבל זה טיפה נראה לי כזה תלמידי. אני מרגישה את נראה, אם אני אצליח בכמה נקודות לפחות להכניס דברים פחות צפויים. זה מענג ונאה, אבל אני לא יודעת אם זה ממש ממש. שמיים זה קטע שקשה. מה קשה? למה? אני לא יודעת מה לעשות איתה. יש לי איזו שיטה כזאת שאני עושה משהו מאוד פשוט. אבל את לא מרוצה מזה? אני די אוהבת את זה, כבר אמרו לי על זה כל הזמן. אין לי רצון לעשות שמיים ריאליסטיים. אז זה מפריע לאנשים אחרים? לך זה לא מפריע? פעם הייתה לי שיחה על זה עם שומי, כן. שאומר לא זוכרת אפילו מה בדיוק, שכאילו זה יוצר כאילו הר גזור. אבל זה מה שאני אוהבת דווקא. שזה בעצם גזור, שזה לא בהכרח לגמרי חלק מהציור, שהשמיים הם השארית. את תדע שזה רק חום ולבן, נכון? כן. המצלמה ידע. כמו הקוסמים שמראים לך משהו? המצלמה ידע, כן. כמו הקוסמים. ומה ימצא לבד. אין שום קשר בין מה שרואים על הפלטה ממה שרואים על הבד אחר כך. מה? תחלת או לא תחלת? מה שקורה הרבה זה שאתה וואי, איך זה קורה לי? זה מתאים רק לחלומות שיקרה דבר כזה, איך זה קורה לי באמת במציאות?
נאמר זה יש לי המון פעמים חלום שאני יודעת מעין לעוף. זה לא בדיוק לעוף, אלא למדתי שיטה להלך באוויר. ואני אומרת, וואו, סוף סוף אני באמת יודעת לעשות את זה. כמו שחלמתי. בעבר, קודם חלמתי את זה, אבל עכשיו, וואו, אני באמת עושה את זה. קרה לי הרבה פעמים דרך אגב, זה ממש חלום חוזר אצלי. למרות שמטבעי, באמת אני חווה את עצמי כמו מישהו שלא ממש נוגע ברצפה. יש לי קרבה רבה עם הביטוי של דליה רביקוביץ' רכיפה בגובה נמוך. כאילו איזה 5 סנטימטר מהרצפה בערך, אני מהלכת. את גם... זה גם מצוקה. כן? כאילו איזה חוסר יכולת להיות במציאות. היה לי כאילו הוורסיה לרישומי הכנה. חטפתי אלרגיה לרישומי הכנה בגלל התהליך הזה. ולכן הרישום הכנה היחיד זה הדבר הטיפשי הזה שכתוב בו פרוני ב' היום. והיה לי שוב צריך לעמוד על הקצה, איך זה, איך כל המקומות האלה, איך הקצה נפגש הציור השני צמח הרבה יותר מהר, הוא צמח מאיזה רצון מרידה ובעיטה, מאכזבה כמובן גם. חשבתי שהקשר לגמרי ניתק, אבל בכל זאת החלטתי לממש את ציור הלילה השני, גם משום שהיה לי בת גדול, גם משום לא נראה היה לי נכון להשאיר את הציור בודד. בדרך כלל אני עובדת בסדרות, אפילו 2 ציורים זה נראה לי קצת מעט, תמיד מיד מתחשק לי עוד ועוד כשיש כבר איזשהו נושא. ואיזשהו ערב פשוט לקחתי את דימוי הזפיר וציירתי את מר פפרוני בתור הזפיר בתוך ההר, הזפיר שהוא פסל, ואז גם ברוח שובבה כתבתי פפרוני דד, וגם שיחקתי קצת עם השם שלו, מתוך מחשבה לכתוב משהו בתוך הציור, כשזה בסוף הגיע ל-I'm dancing on your grave. כל דבר שמצליח להקים אותי ולהזיז לי את היד, אני אעשה אותו, ושישפטו אחרים. ואני לא ב100% גם אחראית, כי אני לא בדיוק יודעת מאיזה חלק שלי יוצאים הציורים. ואני נותנת להם ללכת דרך צליחה. Sarò sotto
passi dolce al mar arrivi il sole, prima passi dolce al mar arrivi il sole. You know the day destroys the night, night divides the day. Try to run, try to hide, break on through to the other side, break on through to the other side, break on through to the other side, yeah. We chased our pleasures here, dug our treasures there.